אנחנו במשחק שכמובן את הקישור שלו אני אשים בתיאור. נכון. כן. וגם את הערוץ של רביד אני אשים בתיאור. ואני אשים את שלך בתיאור. כן. ותיתנו לייק וסאב ובואו נתחיל. כאילו אין לי יותר מה להגיד. טוב, עשיתי הילוך כפול 2. שימו לייק וסאב, זה ממש יעזור לנו. רביד, מה? תשים גם את שלי. אני אשים גם את שלך, אל תדאג. כן. אני אשים את שלך אך ורק בגלל הבעיה שהייתה. לא, אבל מה אם אתה לא בא? מה? למה אתה לא בא? לא יודע. אוקיי. אז כן, כפי שאתם רואים חברים, שיחקתי על זה ממש טיפ-טיפונת. כן, ממש קצת. מה? למה נכנסתי לשרתים של 3 אנשים? אז מה שהטירס עושה, בעצם הוא יורה מהר בטירוף, והווטרמלון זה כמו הטירס פשוט. הפמפקין, אם אתה משדרג את הפמפקין עד הסוף, אז הוא סופר דופר מטורף. כן. זה הפלפל, מה שהוא עושה זה בעצם פוגע בירבים, זה חד פעמי, כמו 400, חזק, אבל אם אתה משפר אותה אז הוא מוריד 800. יש לי את הפלפל. יש לי את הפלפל כבר. מישהו אחר עשה לי סלאפ. מה זה עשה? ניסה לפחות. גם הווטרמלון ממש טוב. אופסי. כן. אתה יודע שזה בכלל זה אדום, כן? מה אתה אומר? כן, אבל לא יודע למה לא. טוב, עשיתי את השדרוג האחרון לפמפקין, ואני יכול לשים עוד פמפקין, וישאר לי $9. אתה יכול לעזוב כדי שגם אני אקבל קצת כסף? לא. לא צריך, אני כבר מקבל, מהבמבו. כולם פה? כן. וואו אחי, אנחנו ממש מפרקים אותם. רק ההתחלה מפרקת אותם בקטע מוגזם. אז זה באמצע. מה היה לי? כן, אני רק רוצה לשדרג כאן את הפמפקין. מה היה לי? תיתנו סאב לערוצים של שלושתנו, אם אתם לא רוצים שיתנו לי סלאפ. כן. כן. מטרת לייקים, כמה לעשות מטרת לייקים, רביד, אתה מחליט. 20. אוקיי. אז... 20 בשביל עוד פרקים. כן, 20 לייקים בשביל עוד פרק. אם אתם רוצים, יש משחק האמת סופר דומה שנעשה אותו מתישהו. אז אם אתם רוצים שנעשה אותו, תכתבו dead. תכתבו dead בתגובות ונעשה dead fans. חשבתי להתכוונת dead rise. אבל לא! יואו אחי, ההתחלה הזאת פירקה משהו עם 1500 חיים, זה מטורף. רגע, מה אמרת? ההתחלה הזאת פירקה משהו עם 1500 חיים. מה בסדר בזה? זה מטורף. מה לי יש? עזרה, חברים, תעשו סאב לערוצים של שלושתנו, אם אתם רוצים שאני... תסתכל את הפמפקינים. אם אתם רוצים שיהיה לי יקבל סלאפים, תעשו לייק. בואו גם נגיע ל-20 סאבים חדשים. אומייגאד, תסתכל את הפמפקינים. זה מוריד אותו. לא יודעת אם זה היה רעיון טוב בכלל. ביי, עוף מפה. נכון? רק לי זה מרגיש כאילו זה עבר הרבה יותר מהר. כן, גם לי ככה. אנחנו עושים אולי אוטו סקיפ. לא. אתם באמצעים אולי? ממש לא. בלג'נדס? עושים פלפלים. חברים, מי שלא מכיר, יש משחק של מסע שאני הייתי בלג'נדס והגעתי כמעט למחנה השלישי. עושים פלפל. אם אתם רוצים שנעשה את המסע, תכתבו מסע בתגובות ונעשה את המסע. אל תכתבו מסע בתגובות. עשו סאב, תקשיבו, תעשו עכשיו סאב לערוצים של שלושתנו, כי בינתיים לא מפסיקים להעיף אותי, ובאמת לא מפסיקים להעיף אותי, אז תעשו עכשיו סאב. זה ברור לכם? נו. תעשו כבר סאב בשביל להציל אותי. 306 חיים.
לא, טוב, אני קונה לא. עוד אחד. לא מאמין. בוא נראה מה יצא לי. אם יצא פה משהו בטוח. טוב, אני קונה תיתנו סאב כדי שיהיה לי מזל, מה זה? באמת, בבקשה. זה השתנה. מה? אתם לא הבאתם לי אני סאב. חושבת שהם נתנו סאב, נכון? כי בינתיים לא לא, נתנו לי פה רגע, סאב. רגע, פפה. אוקיי, כן, נראה לי שמישהו אחד לא עשה סאב. פפה קצ'ה. הם לא הביאו סאב, הם לא הביאו סאב. זה? לא היה לי מזל. זה השתנה. נראה לי רק אחד לא הביא, כי אני רואה שמעיפים אותי. בקושי מעיפים אותי זה רק אחד. מה זה, ביג גולם? תופיעי פה. אני רגע יוצא ונכנס. זה ליטרלי השתנה. למה? כן, האפקטים יותר זה, לא, אני חושב הטרופיקל שהיה... יש דבר יש צ'סטים חדשים. טרופיקל רגע, זה באנדלס, נכון? מה? טרופיקל זה סלמון? מוזר, אבל זה יהיה הסוף של הסרטון, לפחות שלי. אז מה? אם אתם רוצים לא לעשות שלי. סרטונים כאלה, אז כן, תעשו סאב ולייק, ונתראה בפרק הבא, יאללה ביי.